טוב חברים, מסייעתא דשמיא נמשיך בחזרה שלנו על פרק א' במסילת ישרים. אומר הרמח"ל, אם תעמיק עוד בעניין תראה כי העולם נברא לשימוש האדם. הונאה מיניה הוא עומד בשימוש גדול, כי אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, הנה הוא מתקלקל ומקלקל העולם עמו. ואם הוא שולט בעצמו ונדבק בבוראו, הוא משתמש מן העולם להיות לו רק לסיוע לעבודת בוראו, הוא מתעלה והעולם מתעלה עמו. כמו שאמרנו, האדם הוא עולם קטן, והאדם הוא 50-50, וגם העולם הוא 50-50, שניהם 50-50. מצווה אחת יכולה להכריע לכאן או לכאן, עבירה אחת יכולה להכריע לכאן או לכאן. הבאנו בפעם שעברה את הדוגמה ואת ההסבר לזה. אנחנו רואים ברוך השם מיליארד פעמים, ברוך השם כל פעם ופעם, כמעט כל פעם ופעם שיש אזעקה, אנחנו רואים בחדשות, אין קריאות למד"א, אין נפגעים, אין זה, נפל בשטחים פתוחים, נהיה ככה, איך יכול להיות? מישהו יכול להסביר, טילי מצרר, רבא כל טיל מצרר כזה יכול להכיל בתוכו 80 פצצות או 24 פצצות, תלוי כמה חומרי משחית הם שמים כל אחד, תיקי איראן בעזרת השם, אבל כמה הם שמים כל פעם עוד ועוד, ושולחים טילים, מצררים, עניינים, בלגנים, ברוך השם מיליון פעמים, אין נפגעים בנפש. מי יכול להסביר את הדבר הזה? ההסבר לזה טמון בדברים האלה רבותיי. ההסבר טמון בדברים האלה. כי העולם הוא 50-50. בן אדם עשה מצווה אחת, או נמנע מעשיית עבירה אחת, היה לך איזה עקיצה להגיד לחבר שלך. היה לך איזה לשון הרע עסיסי ככה לספר, ומה זה עמד לך על הלשון להגיד? מה זה רצית להסתכל איפה שלא היית צריך להסתכל, ובסופו של דבר אמרת, אני לא עושה את זה. ברגע שהחלטת, ולא רק שהחלטת, ברגע שעשית, ברגע שנמנעת, ואמרת, אני באמת לא עושה את זה, וכבשת את היצר שלך, התת את כל העולם כולו לזכות. גרמת לכל המצרר הזה, ליפול בשטחים פתוחים. גרמת לכל המצרר הזה לא לפגוע בנפש. חלילה היה יכולה להיות איזושהי גזרה, מנעת את אותה גזרה על ידי מה? על ידי ההסתכלות, על ידי הדבר הקטן, על ידי הדבר הכביכול קטן, שכבשת את היצר שלך. אין הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. אם תעמיק עוד בעניין תראה כי העולם נברא לשימוש האדם. תשימו לב, אם העולם נברא לשימוש האדם, זה לא רק שהאדם ישתמש בעולם, אלא זה גם העולם מוכפף לאדם. תשימו לב מה כתוב כאן. העולם מוכפף לאדם. פירושו של דבר שהעולם אתה יכול להטות את כל העולם כולו לכאן או לכאן. אתה מבין איזה כוח יש לך בידיים? אתה מבין מה זה נשמה של יהודי? שאיזה כוח יש לך בידיים שאתה יכול להטות את העולם לכאן או לכאן? אתה יכול להבין מה זה שהעולם תלוי בך פשוטו כמשמעו? הרי האדם, מהו האדם? אני אסביר, פעם שמעתי מהראש ישיבה שלי שיעור מעניין, הוא אמר אנחנו דיינים, כל אחד מאיתנו אף על פי שאין לו תעודת דיין, אנחנו דיינים. איך יכול להיות? בעצם הבחירה שלך לא רק בהתרת נדרים, בעצם הבחירות שאתה בוחר, אתה דן את עצמך לכאן או לכאן. זאת אומרת, בן אדם היה לו בחירה, יכול היה להגיד לשון הרע, בחר שלא להגיד לשון הרע. אז הוא דן את עצמו לזכות, וכשם שהוא דן את עצמו לזכות, היתה לא רק את עצמו, אלא את כל העולם לזכות. בן אדם יש לו כוח של דיין, הדיינים יש להם כוח להכפיף את הטבע אליהם. כל יהודי ויהודי הוא דיין. אתה יכול לבחור האם לעשות עבירה, אתה יכול לבחור האם להגיד ברכה לבטלה, אתה יכול להסתכל איפה שאתה יכול להסתכל, או לא צריך להסתכל. אתה יכול לעשות המון דברים, ומכוח מה? מכוח דברים שהם פשוטים, מכוח דברים היומיומיים שלך. בדברים היומיומיים אומרת לך התורה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אל תתייחס אליהם כאל אללה בבאללה. אל תגיד, זה גם ככה אני עושה את זה. לא, דווקא בגלל שגם ככה אתה עושה את זה. דווקא הכל אחר רוב המעשה, אומרת המשנה במסכת אבות. בגלל שהכל אחר רוב המעשה, פירושו של דבר שככל שאתה מרבה לעשות דברים, ככה הם יותר חשובים. אז אם אנחנו מניחים תפילין כל יום, נמצא שהמצווה הזאת כביכול הרבה יותר חשובה מתקיעת שופר בראש השנה. למה? כי הכל אחר רוב המעשה, הכל אחרי ריבוי הדברים שאתה עושה, ריבוי הדברים שאתה משקיע בהם. אז רבותיי, אנחנו כל יום קמים לתפילה, כל יום אנחנו מניחים תפילין, כל יום אנחנו אומרים קריאת שמע, פעמיים שמע, קריאת שמע של ערבית ושחרית. למה אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו? אנחנו יודעים שבכוח המצווה הזאת אנחנו יכולים להטות את כל העולם לזכות או חלילה להפך. מישהו מבין איזה כוח יש לו בידיים? זה מה שאומר פה הרמח"ל. הנה הוא עומד בשיקול גדול,
כי אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, אז ממילא מה שהגורם שלו, בכל המניע שלו ליתר דיוק, זה הגשמיות. הוא מתרחק מבוראו, אז לא מעניין אותו דברים, אז הוא מייחס את כל הכוחות לטבע, ממילא כל הכוחות לטבע, הוא אומר, לא, זה הכיפת ברזל עשתה, אין השגחה פרטית, זה הכיפת ברזל עשתה, זה עשה, זה עשה, תראה איזה מוח יש לאלה, תראה איזה מוח יש לאלה, הרי כתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא נותן לך כוח לעשות חיל, מה הכוונה? אומר האונקלוס, הוא די יעיב לך עצה למקנה נכסין, הוא נותן לך בראש את עצם המחשבה, את עצם ההבנה, את עצם הזה, ברור שמגיע לאלה שעשו את כיפת ברזל קרדיט, ברור שאלה שעשו את מבצע הביפרים, מגיע להם קרדיט הכי בעולם, כי הם לקחו את העצה שהקדוש ברוך הוא שם להם בראש, והביאו אותה הלכה למעשה לידי ביטוי, ברור שמגיע להם קרדיט, אבל מי שם להם את העצה בראש? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הכל זה הקדוש ברוך הוא. אם הם מתייחסים להכל בתור דבר גשמי, אז יגידו, הנה, ב10 אצבעות עשיתי. מכירים את האנשים האלה? ב10 אצבעות עשיתי כך וכך. אני ואני ואני ואני. אבל אל תטעה, אני ואפסי עוד. אני ואפסי עוד. כל בן אדם שאומר לך, אני, אתה יודע, זה אני ואפסי עוד. הוא לא מתייחס לקדוש ברוך הוא בכלל. גם אם יש לו כיפה על הראש, לא משנה הגודל של הכיפה שיש לו על הראש. הוא לא מבין מה זה השגחה פרטית, הוא לא מבין מה זה אמונה, הוא לא מבין מה זה ביטחון. ברגע שיכנס לו מישהו לכביש ויחתוך אותו, ישר הוא יפתח את הפה ויאכל איחולים לבביים מלב אל לב. למה? למה? לא הכניס את הקדוש ברוך הוא באמת לחיים שלו. לא הכניס. כי הוא נמשך אחר העולם, הוא מתרחק מבוראו. אומר לך הרמח"ל, זה הולך אחד עם השני ביחד. כי אם נמשך האדם אחר העולם ומתרחק מבוראו, הוא מתקלקל ומקלקל העולם עמו. למה? בדיוק מה שאמרנו, כי לכל יהודי יש את הכוח להשפיע בעולם לפי המעשים הפשוטים שלו, לפי המעשים היומיומיים שלו. אבל להפך, אם הוא שולט בעצמו, תשימו לב מה כתוב פה, מה ההפך של הימשכות אחר העולם? אם הוא שולט בעצמו. אם הוא שולט בעצמו ונדבק בבוראו, הוא משתמש מן העולם רק להיות לו לסיוע לעבודות בוראו, הוא מתעלה, הוא מעלה את העולם איתו. אתה רוצה להעלות את כל העולם ביחד איתך? תתחיל לשלוט בעצמך, אומר הרמח"ל, תתחיל לשלוט בעצמך. על ידי השליטה העצמית, הרי האדם נקרא עולם קטן, אם הבן אדם שולט בעצמו, בעצם הוא שולט בעולם, נכון? הרי האדם נקרא עולם קטן, הוא שולט בעולם, אם הוא שולט בעולם, הוא שולט גם בכל הטוב שיכול לרדת לעולם, בזכות המעשה הקטן שלו, בזכות המעשה היומיומי שלו, בזכות הדברים הקטנים שלו, אבל אין דבר כזה דבר קטן. אין דבר כזה דבר קטן, כי כל מעשה יש לו חשיבות, כל מעשה יש לו ערך. השאלה היא כמה אנחנו מתייחסים למעשים האלה, איך אנחנו מקנים להם. איך אנחנו מתייחסים לעבודת השם היומיומית שלנו, איך? האם אנחנו אומרים, טוב, זה בא לי ככה בקלות, אז אני אעשה, ומה שלא בא לי אני לא אעשה, או האם מתייחסים להווי זהיר במצווה קלה כבחמורה, להיזהר במצוות הקלות, בנטילת ידיים נזהרת, בהנחת תפילין שמצווה קלה, נזהרת, עשית, תהיה זהיר בזה, אף על פי שזה מצווה יומיומית, אף על פי שהאדם דש בהם בעקביו, כי זה מצוות יומיומיות, זה מצוות שאנחנו עושים כל יום, אנחנו מתרגלים, אין לנו את אותה התרגשות כמו שהיה לנו בבר מצווה. אבל דווקא בזה צריך לתת את הדגש, כי הכל אחר רוב המעשה, כמו שהזכרנו קודם. טוב, אנחנו בשיעורי חזרה, אז נריץ קצת. כי הנה עילוי גדול לבריות כולם בהיותם משמשי האדם השלם המקודש בקדושתו יתברך. אנחנו מברכים על המצוות אשר קידשנו במצוותיו. אנחנו בעצם מתקדשים לקדוש ברוך הוא כמו גבר שמקדש אישה. ככה אומרים המפרשים, כמו גבר שמקדש אישה, הזכרתי את זה פה מיליון פעמים. אז הנה עילוי גדול הוא לבריות בהיותם משמשי האדם השלם המקודש בקדושתו יתברך. אנחנו קוראים להשם יתברך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שקדושתו משפיעה קדושה על כל הקדושות שבעולם, על כל הדברים שבעולם. אתה רוצה להתקדש בקדושה העליונה? אתה רוצה להתקדש ביחד עם הקדוש ברוך הוא? תתחיל לעשות מצוות עוד יותר. כי עילוי גדול הוא לבריות כולם בהיותם משמשי האדם השלם המקודש בקדושתו יתברך. ייכנס לפה עכשיו גדול הדור, כולם ירוצו אליו, כולם יגידו לו הרב תן לנו ברכה, הרב תן לנו זה, הרב רוצה מים, הרב רוצה איזה כיסא נוח לשבת עליו, הרב רוצה. למה? מאיפה מגיעה המשיכה הזאת? למה? כי כולם מבינים שהאדם הזה הוא האדם השלם. הוא האדם שנדבק בבוראו, הוא האדם שהתקדש בקדושתו, התברך בקדושה העליונה. ובגלל שכן, אז אנחנו יודעים שהאדם הזה, לפי מה שאמר פה הרמח"ל, הוא התעלה ומעלה את העולם איתו. אז ממילא זה זכות גדולה לעזור לאותו אדם. למה? כי ברגע שאתה נותן לו
את התוספות האלה הקטנות, אתה בעצם מונע ממנו התעסקות עם העולם הזה, וככל שאתה מונע ממנו התעסקות עם העולם הזה, אז ממילא אתה מקדש אותו, ואם אתה מקדש אותו, הוא מקדש את העולם, כי הוא מתעלה והעולם מתעלה ביחד איתו. הבנתם מה קורה פה? הבנתם לאן מגיע כוח של נשמה של יהודי? כוח של נשמה, ובכל אחד מאיתנו יש את הכוח הזה, כל אחד מאיתנו. השאלה עד כמה אנחנו מוציאים את הכוח הזה לפועל. כמה אנחנו באמת שמים את הדגש על הדברים הרוחניים, כי הרי אנחנו יצורים רוחניים. כולנו נחזיר אחרי 120 את הפיקדון אשר הופקד איתנו. כולנו. אין מי שלא יחזיר. אז ממילא רואים שהכל פה זה רוחני. אם הכל פה זה רוחני, אז גם העולם הזה שירדנו לצורך לאסוף פה, לשדרג את הנשמה, אבל הכל פה מה? הכל פה רוחני, כי אין דבר כזה גשמיות. הגשמיות מה? הגשמיות היא מניעה מלעשות את רצון הקדוש ברוך הוא, ולא רק זה, היא בעצם גורמת התרחקות מהקדוש ברוך הוא. וזה משחקים לכאן או לכאן. כמו שהזכרתי פעם שעבר, הזכרתי את המחוג הזה שיש של המים הקרים או המים החמים, לכאן או לכאן. ככל שאתה יותר מטה את עצמך לחום, לרוחניות, אז ככה באמת יותר, אתה יותר לא שם במרכאות על ענייני העולם הזה. אבל ככל שאתה הולך אחרי העולם הזה, פחות מעניין אותך הרוחניות, פחות מעניין אותך הדברים החמים. למה? כי זה אחד תלוי בשני. יש לך 70-30, זה לא נהפך להיות 50-50. שאלה, על מה שמת את הדגש? האם אתה רוצה באמת ללכת אחרי המים החמים, להתקלח במים חמים במרכאות, או האם אתה רוצה להתקלח במים קרים? זה לכאן או לכאן. אין אמצע בדברים האלה. כי עילוי גדול הוא לבריות כולם בהיותם משמשי האדם השלם המקודש בקדושתו יתברך, הוא כעניין שאמרו חז"ל, בעניין אור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים זו לשונם, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא אור שגנזו לצדיקים שמח, ובעינן אבני המקום שלקח יעקב אבינו ושם מרעשותיו, אמר רבי יצחק מלמד שנתקבצו כולם למקום אחד, והייתה כל אחת אומרת עליי יניח צדיק ראשו. תראו מה זה, אפילו האבנים, אפילו הדברים הכי גשמיים רבו ביניהם. למה? כי הם רצו לשמש את האדם השלם המקודש בקדושתו יתברך. עם אבנים ככה, קל וחומר אנחנו שיש בנו ונטעה בנו הנשמה היהודית. למה שלא ניקח את הדברים אלינו הלכה למעשה, לא רק לשמש את גדולי הדור, אלא להפוך להיות בעצמנו אנשים גדולים. להפוך להיות בעצמנו אנשים גדולים, ללמוד עוד תורה, להרוויח פה עוד 5 דקות, עוד שיעור תורה, עוד תפילה, עוד הלכות, עוד כל מיני דברים שאנחנו גם ככה עושים ביום יום, לכוון בהם יותר. על החפץ חיים מסופר שאחד התלמידים שלו שמע אותו שהוא עשה התבודדות. החפץ חיים עשה פעם התבודדות, היה לו מנהג פעם בכמה זמן לעשות התבודדות, הלך אחרי החפץ חיים לעליית גג בלי שהחפץ חיים ידע, והוא שומע, מטה את האוזן שלו, שומע מאחורי הדלת, מה החפץ חיים אומר? אומר לעצמו, ישראל מאיר, ברוך הבא לעולם הבא ישראל מאיר. ארוך לנו מקרא שקראת, משנה ששנית. מתחיל להגיד מה הוא עשה, מה הוא לא עשה וזה, ואז מספר שבשמיים התחילו לצחוק. למה התחילו לצחוק? אומרים לו, כל המצוות שעשית, עשית אותם בלי שמחה. עשית אותם ככה בתור איזה מצוות אנשים מלומדה, לא באמת כיוונת פה, לא באמת התייחסת שם. עכשיו תקשיבו, העבירות של החפץ חיים זה מה שאנחנו מייחסים לעצמנו בתור מצוות. הלוואי ויתבעו אותנו על זה שלא נטלנו לולב בשמחה. הלוואי. זה על המצוות עשה שהוא עשה, במרכאות הוא טבע את עצמו על זה שהוא לא עשה אותם בשמחה. שאנחנו נופלים בהרבה דברים אחרים, לא עלינו, מה נענה? אז הוא שומע את החפץ חיים, והחפץ חיים אומר לעצמו, ועשית כך, ומתחילים להאשים אותו, במרכאות הוא מתחיל להאשים את עצמו, כן? להאשים אותו עוד ועוד בכל מיני עניינים. ואז אומרים, רגע, אבל ישראל מאיר, איפה הוא נמצא עכשיו? בעולם הזה. אז יש לו כוח לעשות תשובה. אז שיעשה תשובה. הוא דופק על השולחן שהיה שם ואומר, ישראל מאיר, תעשה תשובה. ואז הוא מספר איזה בכי קורע הלב החפץ חיים נתן שמה. איזה בכי קורע הלב. הוא מתחיל להתוודות, וזה. אנחנו גם כן פה בעולם הזה, אנחנו צריכים לנצל את הזמן שלנו פה בעולם הזה לעשיית התשובה. לעשות תשובה באמת. אני ראיתי שיעור של הרב מאיר אליהו, לא מזמן, הוא אומר שבן אדם שרוצה באמת להגיע לעולם הבא נקי, שידע על מה לעשות תשובה, שיתפלל על זה שמשמיים יזכירו לו,
שמשמיים יזכירו לו לעשות תשובה על עבירות שנשכחו ממנו. אני אומר לכם, אני עשיתי את זה פעם, בלי ששמעתי את השיעור, זה היה מזמן, לפני כמה שנים, שעוד הייתי יותר חזק ממה שאני היום, השם ימחל לי. עשיתי את זה לפני שנים, ופתאום נזכרתי שפגעתי באיזה מורה פעם מזמן, והזמינה את ההורים שלי לבית ספר, וזה, אין לי מושג איזה כוחות נפש היה לי פעם, השגתי את המספר שלה, מסתבר בסוף שזאת הייתה גיסתה, ואז היא הביאה לי את המספר שלה, הפכתי עולמות בשביל להגיע אליה, ברוך השם, ביקשתי ממנה מחילה, היא אפילו לא זכרה, אבל ביקשתי ממנה מחילה. תראו מה זה, יש דברים שנשכחים מאיתנו, אנחנו רוצים שדברים מהעבר שנשכחו מאיתנו, תשימו לב, הרי אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. ייקחו את הבן אדם למעלה אחרי 120, יעברו איתו דקה על החיים שלו, מה עשית פה, למה עשית פה, איך עשית פה, ככה עשית פה, למה? מה הייתה הסיבה, מה היה האינטרס שלך, למה עשית ככה, למה עשית ככה, ידונו אותו, אנחנו, אחד משבעת הדברים שמכוסים מבני אדם, זה עומק הדין, ככה אומרת הגמרא במסכת פסחים, עומק הדין, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, שהוא לא הראה לנו מהו עומק הדין, בשביל שלא נתפחלץ במקום לפני כל מעשה שאנחנו רוצים לעשות. עומק הדין, ידונו כל בן אדם יבוא איתו על כל מעשה ומעשה, על כל דקה ודקה, על כל שנייה ושנייה בחיים שלו, מה הוא עשה ולמה הוא עשה ואיך הוא עשה וכמה הוא עשה, ידונו וישפטו ויראו. אז יש דברים שנשכחו מאיתנו. אומר הרב מאיר אליהו, אתה רוצה באמת להגיע לעולם הבא נקי, לעשות תשובה על כל המעשים שעשית? תתפלל על זה שיזכירו לך. ואז באמצע לימוד תורה, באמצע התפילה, פתאום אתה תזכר באיזה משהו. פתאום משמיים יזכירו לך, אומר הרב מאיר אליהו, השכינה תבוא ותלחש לך באוזן, מה עשית, ומתי עשית, ואיך עשית, ולמה עשית, וכמה עשית, בשביל שתדע על מה לעשות תשובה. זה עצה נפלאה הדבר הזה, באמת, זה עצה נפלאה. לקחת את הדברים האלה אלינו, ובאמת לעשות תשובה על הדברים שנשכחו מאיתנו. על הדברים שאנחנו יודעים, זה עוד יותר גרוע אם אנחנו לא עושים תשובה. אבל על הדברים שנשכחו מאיתנו, לקחת את הדברים האלה אלינו. נמשיך. והנה על העיקר הזה העירונו חכמינו זיכרונם לברכה במדרש קהלת שאמרו זה לשונם ראה את מעשה אלוהים בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן ואמר לו ראה מעשיי כמה נעים ומשובחים הם כל מה שבראתי בשבילך בראתי תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. למה? כי ביד האדם כמו שהזכרנו יש כוח להחריב עולמות ולבנות עולמות. הכל במה? הכל בידי הכוח שיש לו בעבירות שלו או במצוות שלו. לכאן או לכאן. זה כביכול אותו כוח שיש לקדוש ברוך הוא לבנות עולמות ולהחריב עולמות, אתה עושה את זה במעשים הגשמיים שלך. כי המצוות שאנחנו עושים הם מעשים גשמיים, להניח תפילין זה מעשה גשמי, ליטול לולב זה מעשה גשמי, לשמוע קול שופר זה מעשה גשמי, לקרוא מגילה זה מעשה גשמי. כל הדברים האלה זה מעשים גשמיים, המעשים הגשמיים אנחנו לוקחים את הגשמיות ומקדשים אותם על ידי זה שאנחנו מכוונים בהם בעשיית רצון הקדוש ברוך הוא, דווקא ברגע הזה, דווקא בזמן הזה, דווקא במקום הזה, דווקא בסיטואציה הזאת, דווקא בתאריך הזה. המעשים הגשמיים שלנו, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, תימנע מעשיית עבירות, תימנע כמה שאתה יכול מעשיית עבירות, כי אין לך מושג כמה זה מקלקל ומחריב, אין לך מושג, כמו שהזכרנו מקודם, עומק הדין, אין לנו מושג מה זה עומק הדין. אנחנו יכולים לקבל קצת פרופורציה, שעל לוין יבוא יום הכיפורים ויכפר, ועל מצוות לא תעשה, שיש איתם קריטות ומיתות בדין, זה יותר חמור, כי יבואו איסורים וימרקו. אז יש לנו קצת פרופורציה, או סקילה, שריפה, הרג וחנק, יש לנו קצת פרופורציה מה זה, אבל אנחנו לא יודעים עדיין מה זה חומרה של עבירה כזאת. חילול שבת, בן אדם אומר, מה בסך הכל עשיתי? לקחתי את הקוץ מתוך הדג. מה בסך הכל עשיתי? על פניו, לכאורה, זה נראה שבאמת הוא צודק, מה בסך הכל הוא עשה? אבל זה חילול שבת. והחפץ חיים בהקדמה, ישנה ברורה חלק ג' כותב, כשם שיש 39 אבות מלאכות, יש 39 תולדות בכל אב ואב של מלאכה כיוצא בהם. זאת אומרת שיש לך 39 כפול 39, ובן אדם שלא למד את כל הלכות שבת על בוריין, על כורחו הוא מחלל שבת. וחילול שבת זה סקילה, זה העונש הכי חמור בתורה. אם בן אדם עשה את זה כמובן במזיד, עם עדים והתראה, לא ניכנס לזה. אבל אלה הדברים.
צריך באמת לדעת מה החומרה של כל דבר שאנחנו עושים. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. אבל כל מה שבראתי בשבילך בראתי. תשימו לב, תיקח את הגשמיות ותקדש אותה ותעלה אותה, כי יש בכוחך לעשות את זה. בגלל שיש בכוחך לעשות את זה, אל תזלזל בדברים שלך, אל תזלזל במעשים שלך, אל תחשוב, תגיד מה בסך הכל עשיתי, זה מעשה אחד קטן, לא, זה לא מעשה קטן. זה לא מעשה קטן. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, כי כל מה שבראתי בשבילך בראתי. אני אספר לכם סיפור, מסופר פעם על איזה חייל שהלך לטיול אחרי הצבא להודו, הלך שם לאחד המכשפים, לא יודע מי זה היה בדיוק, והוא מספר שחבר שלו אמר לו בצחוק, אמר לו, תראה, יש פה תפוח, תברך על התפוח הזה. אתה זוכר מה מברכים עליו בכלל? תברך עליו. הוא מספר, לקח את התפוח, אמר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ, אכל. מפה לשם, המכשף הזה יוצא מהחדר שלו, הגורו הזה, לא יודע מי בדיוק הוא היה, יוצא מהחדר שלו ואמר, יש פה כוח מיסטי מאוד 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 גדול, בתוך החדר. עבר כל אחד ואחד מהנוכחים, שאל אותו, מה עשית? מה עשית? אמר לו, מה עשיתי? שום דבר. אמר לו, אתה, מה עשית? אני מרגיש שהכוח הזה בא ממך. אמר לו, מה בסך הכל עשיתי? לקחתי תפוח, אכלתי. אמר לו, כן, אבל מה עשית לפני כן? אמר לו, בירכתי. אמר לו, תגיד לי, אתה יהודי? אמר לו, כן. אמר לו, מה אתה עושה פה בכלל? אתה יהודי, יש לך כוחות יותר מאשר יש לי ולכל המכשפים ביחד. מה אתה עושה פה בכלל? מה שעשית עכשיו לתפוח הזה, במילים שאמרת לפני כן, תיקנת את כל התפוח על מהותו. מה אתה עושה פה בכלל? יש לך כוח יותר מאשר לנו יש. תעוף מפה, הוא ספר שהוא גירש אותו משם. אז זה בברכה שהיא מצווה מדרבנן, אז יש כוח יותר מכל המכשפים בהודו, לפי אותו סיפור כמובן. אז קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, במצוות דאורייתא שאנחנו מקיימים ביום יום שלנו, הנחת תפילין, כל מיני דברים שאנחנו עושים, הימנעות מלשון הרע, הדברים היומיומיים שאנחנו עושים, חברים, הדברים היומיומיים. יש לנו כוח שאנחנו לא מבינים. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. תן דעתך, הכל מתחיל בדעת, הכל מתחיל בשימת הלב. תתחיל לשים לב לפני כל מעשה ומעשה שאתה עושה. תתחיל לשים לב לפרטים הקטנים, כי אין דבר כזה פרט קטן, כמו שהזכרנו קודם, אין דבר כזה פרט קטן. תתחיל לשים לב. תתחיל לחשוב מה אני עומד לעשות, למה אני עומד לעשות, איך אני עומד לעשות, כמה אני עומד לעשות, האם זה טוב מה שאני עושה, האם זה באמת ראוי שאני אעשה, תתחיל לשים לב לדברים האלה, תן דעתך, פסיק, שלא תקלקל ותחריב את עולמי, כי אם בן אדם לא נותן דעתו, על כורחו הוא מחריב את העולם, על כורחו, על כל מעשה ומעשה שהוא עושה, בכל מעשה כמו שהזכרתי את זה פה כמה פעמים, זה אפילו בקשירת צרכים כמו שצריך, זה מוזכר בשולחן ערוך, ימין שמאל שמאל ימין, אפילו מחילה מכבודכם, בן אדם נמצא בבית הכיסא, ורוצה לקנח, יקנח ביד שמאל, לא ביד ימין, הלכה מפורשת בשולחן ערוך. כל הדברים האלה, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, כי יש לך כוח לעשות. אתה הדיין של עצמך, אתה יכול להכריע את כל העולם כולו לזכות, או חלילה להפך. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. ממשיך הרמח"ל, כללו של דבר, האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא שהוא תכליתו. על כן תמצא מאמרי חז"ל, כולם רבים בסגנון אחד, מדמים העולם הזה למקום וזמן ההכנה, והעולם הבא למקום המנוחה ואכילת המוכן כבר. אמר הרמח"ל בתחילת הפרק שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. להתענג על השם הוא לא יוכל בעולם הזה, אלא אך ורק לעולם הבא. ואיך יוכל להשיג את המטרה הזאת של העינוג הזה, של העידון הזה, להתעדן על הקדוש ברוך הוא, דרך קיום התורה והמצוות, שהוא מתקדש לקדוש ברוך הוא, ואני קרבת אלוקים לי טוב, ולכן אנחנו חייבים לעבור בעולם הזה, בשביל שנוכל להשיג את מטרתנו לשם, לעולם הבא, להיות כמה שיותר קרובים אליו יתברך, כמה שיותר קרובים. אני זוכר ששמעתי פעם שיחה מהמשגיח שלנו בישיבה, המשגיח שלנו אמר, נתאר לעצמנו סיטואציה, בא יהודי
היה פה בעולם, עבר פה בעולם, לא שמר תורה ומצוות בכלל, עבר איפה שצריך לעבור, בכף הקלע, בגיהינום, הזדכך, הגיע למקומו בגן עדן. נו, מה יש בגן עדן? צדיקים יושבים, עטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. שמה, הכל מה יש שמה? ישיבות, ישיבה של רבי עקיבא, ישיבה של אביי, ישיבה של רב פאפא, ישיבה של עוד ועוד ועוד ועוד. מתחילים לדבר איתו תורה, לא מבין. מתחילים לדבר איתו, פרשת צו, בבא קמא, בבא מציע. מבחינתו מה שהוא שמע פה בעולם, בבא קמא, מה זה אומר? שאתה הולך לאיזה בבא ואתה שואל אותו כמה בשביל לדעת כמה לשלם. אמר לו, מה זה בבא קמא? מה זה בבא מציע? מה הוא מציע לי דברים? לא מבין. אני זוכר שבהתחלה שהייתי בישיבה, אז היה לי מאוד מאוד קשה, כי עדיין לא התרגלתי לשפה הארמית, ולא ידעתי כל כך הרבה מושגים בתורה, אז היו מדברים איתי לפעמים מושגים, הייתי עושה כזה ככה, כן, פותח את ידיך, כמו שהרב אומר, ולא משביע. לא ידעתי מה לענות, מה להגיד, מה לחשוב, מה לדבר. לא הבנתי את זה, לא הבנתי. אמר המשגיח בישיבה, תתארו לעצמכם את הסיטואציה הזאת, שבה בן אדם עולה לשמיים, מדברים איתו תורה, וזה לא לתקופה של חודש, חודשיים, עד שהוא מתרגל למושגים של התורה. זה לנצח הוא לא יבין מה מדברים איתו. מה יהיה לו לעשות בעולם הבא? מה יהיה ליהודי שלא שמר תורה ומצוות בעולם הזה, לעשות בעולם הבא? מה יהיה לו? מה יעשה? לא, זה מה שאני שואל, מה יעשה? מה הוא יעשה? כל היום מתעקע בבית, לא יהיה לו שם טלוויזיה, לא יהיה לו שם, מה יהיה לו שם? חזק וברוך, גם כדורגל אין שם, נו. אז מה יעשה? כל העולם הבא, טוב, אני לא יודע איך זה בדיוק ייראה, אבל החלות של ישיבות, של תורה, של מצוות, של דינים, של הלכות, של פסקים. איך הוא ימצא ידיים ורגליים? איך? אני לא יודע איך זה בדיוק יהיה, אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט שילמדו אותו. אני אספר לכם סיפור ששמעתי. אבא של אחד מהרוגי מירון סיפר שאחד הילדים שלו בא אליו בחלום כמה ימים אחרי 7 באוקטובר. והוא אמר לו, אבא, אין לך מושג כמה נרצחים קדושים על קידוש השם הגיעו לכאן. אבל הם לא יודעים תורה ומצוות, אז מה שקורה שמשמיים נתנו לנו את הפריבילגיה ללמד אותם תורה ומצוות כדי שהם יוכלו להשתלב. אני יושב חברותה עם מישהו שנרצח בנובה, כולו קעקועים, כולו זה, כולו ככה, ואני יושב איתו חברותה, מספר אותו שהבן שלו בא אליו בחלום. אין הפלאות הדבר הזה. אבל אם להם זה ניתן רק בפריבילגיה, כי הם נרצחו על קידוש השם, אז מה יעשה אותו אחד שלא שמר תורה ומצוות ולא נרצח על קידוש השם? על כן הוא שם האדם פה בעולם הזה תחילה, כדי שיוכל מהעולם הזה להפיק את תכליתו. כי תמצא מאמרנו חז"ל, רבים כולם בסגנון אחד, מדמים העולם הזה למקום וזמן ההכנה, והעולם הבא למקום המנוחה ואכילת המוכן כבר. ומה שאמרו, העולם הזה דומה לפרוזדור, ועוד אמרו, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, ועוד אמרו, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, ומי שלא טרח בערב שבת יאכל אותה בשבת. העולם הזה דומה ליבשה, העולם הבא לים, וכאלה רבים על זה הדרך. ותראה באמת, אומר הרמח"ל, אם כבר יש אנשים שהם אידיאולוגיים, שהם אינטלקטואליזטורים, שהם הרבה חושבים, אז אומר הרמח"ל, תפעיל את השכל. מה? תראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם ולמצבו בעולם הזה. למה? כי מה הם חיי האדם בעולם הזה? או מישהו שמח ושלב ממש בעולם הזה, גם אז. מה הם החיים שלו? ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורובם עמל ואוון, בכמה מיני צער וחולאים ומכאובים וטרדות, ואחר כל זה המוות. נו. אז בשביל מה בן אדם בא לפה לעולם הזה? לאכול אבטיח, לשתות יין, לשתות בירה, לשחק כדורגל, לראות, בסדר, הכל טוב ונחמד, אבל צריך שהעולם הזה ישמש לו, להיות לו לעזר וסיוע לעבודת השם שלו. הוא לא יכול לעשות מהטפל עיקר ומהעיקר טפל.
הוא לא יכול להרשות את זה לעצמו, בדיוק מאותה סיבה שהזכרנו את זה קודם, הוא לא יכול להרשות לעצמו. אחד מיני אלף לא יימצא שירבה לו העולם הנאות ושלווה אמיתית. מה, כמה אנשים כבר ראית שכל החיים שלהם התנהלו על מי מנוחות, הם היו עשירים ברוך השם, הם הלכו בדרכים טובות ברוך השם, הם היו כל הזמן בריאים ברוך השם, לא היינו אנשים כאלה. וגם הוא, אומר הרמח"ל, אילו הגיע ל100 שנה, כבר עבר ובטל מן העולם. נו, אז מה עשה בעולם הזה? מה עשה בעולם הזה? לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא במצבו בעולם הזה. לא ייתכן, כי אחר כל זה המוות. נו, אז בשביל מה הוא חי כאן? 70-80 שנה בשביל לרדוף אחרי תאוות ויצרים וזהו? בזה זה ייגמר? בזה זה ייגמר? שוב כבר סיפרתי לכם את אותו אחד שעל המצבה שלו רשום אלוף שחמט. חזק וברוך אלוף שחמט, אומן שחמט. סיפרתי לכם. יעזור לו במשהו? אין שם משהו. לא יודע. ולא עוד, אלא שאם תכלית האדם היה לצורך עולם הזה, לא היה צריך מפני זה שתנופח בו נשמה כל כך חשובה ועליונה, שתהיה גדולה יותר מן המלאכים עצמם. הרי אנחנו אומרים כל בוקר, אלוקי נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, והזכרנו שכשבן אדם מנפח בלון, אז איזה אוויר יש בתוך הבלון? האוויר שלו. אנחנו אומרים, אתה נפחת בי, הקדוש ברוך הוא ניפח בתוכך אוויר במרכאות, הוא נתן בתוכך חלק ממנו. הנשמה הזאת יותר חשובה מהמלאכים עצמם, כי המלאכים נקראים עומדים, אנחנו נקראים מהלכים, אנחנו נקראים מהלכים, אנחנו יכולים לעלות, לטפס בדרגות, או חלילה גם להפך, אבל לטפס בדרגות, אנחנו יכולים להתעלות מעל המלאכים עצמם, הנשמה עצמה היא הרבה יותר גבוהה מעולם המלאכים. אז מה? אז בן אדם יחשוב שתנופח בו נשמה כל כך חשובה בשביל שיהיה לו למצבו בעולם הזה? בשביל שהוא ישתה בירה ויאכל אבטיח או יצלה בשר? כל התענוגים האלה לא משתווים כעין וכאפס לכלום, למה? אם בן אדם כיוון שבאמת כל האכילה שלו תהיה בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, חזק וברוך. אותה אכילה שהוא אכל, לא משנה כמה תאווה הייתה בו באותו רגע. אותה אכילה שהוא אכל נחשבת לו כאילו הוא קריב קורבן לגבי המזבח. למה? כי הכל היה למען תכלית אחת, לצורך אחד, לעבוד אותו יתברך. אבל אם הלך אחר יצרוב את תאוותיו, אין לו מושג כמה הוא קלקל שם. אז תראו מה זה כוח של מחשבה של יהודי. ולכן, אומר הרמח"ל, אני אסכם, בעל שכל צריך להפעיל את השכל ולחשוב, לא ייתכן שנבראתי לפה לצורך העולם הזה, כי העולם הזה נגמר, העולם הזה קלה, העולם הזה עבד, העולם הזה לא שווה כלום, כלום, בלי עבודת השם העולם הזה לא שווה כלום, כי כמו שהזכרנו קודם, בן אדם יגיע למעלה, יעבור בכף הקלע, יעבור בגיהינום, ייכנס לגן עדן, ואז מה? יראו לו את עבודת השם שלו, ייתנו לו שכר כעבודת השם שלו פה בעולם. אם ייתנו לו שכר כעבודת השם שלו פה בעולם, והוא לא ניצל את הזמן שהיה לו פה בעולם, אז מה הוא עשה? מה הוא עשה? זו סיבה ראשונה. וסיבה שנייה, לא היה צריך מפני זה, מפני עבודת העולם הזה, שתנופח בו נשמה חשובה ועליונה כל כך, שתהיה גדולה יותר מן המלאכים עצמם. אז ממילא זה הזמן שלנו, רבותיי, להפעיל את השכל, להתחיל לחשוב, למה נבראנו כאן, ולהתחיל לדעת, לראות את המבט, לראות את המגמה, להבין שבלי עבודת השם בעולם הזה, לא נמצא ידיים ורגליים, כי בשביל מה נבראנו? להתחיל לחשוב על השאלות האלה, כי בלי שנתחיל לחשוב את השאלות האלה, זה יסוד החסידות ושורש העבודה, משם מתחיל הכל. שהשם יזכנו לקחת את עצמנו בידיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.